עבדתי עם ג'סו לבן, לא חייבים לצבוע בג'סו לבן, אפשר להשאיר גם בצבע הטבעי של העץ, ואז אפשר להשתמש לכיסוי ולהכנה בג'ל מדיום, לא משנה מאיזה סוג, או ג'סו קליר, לא משנה מאיזה חברה, או פריימר, שזה הכנה. זה מכין את העבודה, זה מכין את המשטח לעבודה איתו. עכשיו זה נייר אורז, ואפשר להשתמש גם במפיות. הדרך שלי לשחרר את המפיות, צריך להשתמש בשכבה הדקה ביותר שלהם. אני פשוט לוקחת קצת מים, הפוך, כן, שמה ככה, וזה משחרר את זה. לפעמים יש שניים, לפעמים יש אחד, זה לא משנה. אפשר לגזור את הדברים ואפשר להשאיר את זה שלם. אני פה למשל, אני אגזור את הפס הזה כי הוא מיותר לי, זה אני אגזור מראש. ברמת העיקרון, כשאתם מדביקים, אז זה שקוף. זה כל הרעיון של הדקופאז', שלא יראו את החיבורים. כשמדביקים את הדקופאז', משתמשים במוד פוג' או מג'יק, דקו מג'יק, כאילו, דקופאז' גלו. לא חייבים, אפשר גם דבק שקוף אחר, אבל פשוט הסוגים האלה הם מעולים במים. אפשר גם דבק פלסטיק מעול במים, או סוגים אחרים שהם יותר הם דקים. אז זה חשוב שהסוגים האלה יהיו מאוד נוזליים ומאוד נמרחים. אז מורחים את זה עם מכחול, עובדים עם מכחול, מניחים, ואז מהדקים עם שמרדף. מהדקים עם שמרדף. אחרי שמהדקים עם שמרדף, ורואים שזה ישר, פחות או יותר, לא חייב להיות וואו, כאילו, אני גם שמה קרקלים, אז אני לא מקפידה. ממילא אחרי זה יהיו קרקלים, אז זה לא חייב להיות ישר לגמרי. אם אתם רוצים שזה יהיה בלי קרקלים, אז עדיף שזה יהיה כן ישר. ואז שמים עוד שכבה מאותו דבק שהשתמשתם. אם השתמשתם במוד פודג', אז מוד פודג', אם השתמשתם בזה, לא משנה איזה סוג, עוד שכבה ולתת להתייבש טוב. שימו לב, לא לשים את השמרדף, לא לשים, אחרי שאתם שמים שכבת דבק פה ופה, לא לשים את השמרדף על זה. זה תולש את כל מה שעשיתם, ואם אין לכם, כמו לי, אין לי עוד דף כזה, אז יהיה מאוד חבל. ותאמינו לי, אני אומרת לכם את זה מניסיון. קרה לי. אז זהו, אחרי שזה מתייבש טוב, אז אפשר להשאיר את זה ככה להתייבש בחלקים האלה לפחות, ואז משתמשים בנייר זכוכית, או משייפים כאלה וכאלה, בשביל להוריד את השאריות, שזה יהיה בצורה שבחרנו. אני אראה לכם את הכל בהילוך מהיר, ונמשיך אחרי זה הלאה. Thank you.
אחרי שסיימתי את התהליך הזה. אני אשתמש במוד פודג' סייבר, פאזל סייבר. זה הוא קצת יותר מבריק. או שאפשר להשתמש בדבק אחר שהוא בחלק הזה יהיה יותר מבריק. ובחלקים של הצדדים אני רוצה לשים קרקל בשני שלבים. שמים קודם את זה, נותנים לזה להתייבש טוב, לא עם אקדח חום, נותנים לזה ממש, משאירים את זה אפילו ללילה, ואחרי זה שמים את זה, ואז יוצאים קרקלים, ואחרי זה יש עוד שלב. אז אני אחזור אליכם אחרי שנגמור את שני השלבים האלה בשביל להראות לכם את השלב הסופי. שמתי את השכבה השנייה של הקרקל, מה שהופך את זה לקרקל. שכבה דקה עושה קרקלים קטנים, ושכבה עבה יותר עושה קרקלים גדולים. ואתם יכולים לראות, רק שמתי, וכבר זה מתחיל לעבוד. אני אתן לזה להתייבש, אני אחזור. אחרי שזה יהיה מלא קרקלים, ואז יש עוד צעד אחד או שניים בשביל לסיים את זה. אני אראה לכם. אוקיי, זה התייבש ואני כבר שמתי על זה חלקית את הבקס. שאני תכף אסביר עליהם. הנה אתם יכולים לראות את הקרקלים פה. אני משתמשת בווקס, בניגוד לפעמים שבאים אנחנו שמים את הווקס על מנת להבליט דברים מלמעלה, כאן אנחנו רוצים להכניס את הווקס לחריצים. יש ווקסים כל מיני סוגים, לי יש של ליטל בירדי ושל פרימה, זה גם של פרימה, פינבר, פרימה, פינבר, אותו דבר, וסטמפריה. פה התחלתי כבר, אנחנו צריכים גבונים, ומה שאנחנו רוצים לעשות זה להחדיר לחריצים, אני פה לא רוצה, אני רוצה רק מהצדדים, להחדיר לחריצים את הצבע, אז צריך מברשת שהיא תהיה ישרה.